נדב ומוריה, לכם את הסרטון, אנו מקדישים, מקווים שעל הדרישות של מוריה, אנו עונים. הכל התחיל בישבק סוער וקצת מבהיל, המון צרחות ואז שניהם כמעט הלכו מכות. מאז עברו כמה שנים, נדב נכנס לעניינים, מוריה ונדב מתחתנים. מוריה, מקווים שנדב יצא לחתונה, כי ביחד הם חמודים נורא. היום כולנו פה רוקדים ומתרגשים, כי לכל יום מחתנים שני חברים. הסרטון הזה הוא בסימן קליפ חברים. נקווה שכך נשאר אחרי שאותו מקרינים. כמו זוג יונים יוצאים שנה וחצי נהנים, ואז מוריה אורזת ונוסעת לשנה. כשחזרה החליט לנגרום, יצא צינים התחיל לחלום, נדב וצבא מתחתנים. מוריה, מקווים שנדב יצא לחתונה, כי ביחד הם חמודים נורא. היום כולנו פה רוקדים ומתרגשים, כי לכל יום מחתנים שני חברים. לומדת תואר ראשון, והוא רק רישיון. אוהבים אתכם המון. עד כלות. נדב ומוריה, היום אתם מתחתנים, ואנחנו פה באולפן מתרגשים. מוריה, מקווים שנדב יצא לחתונה, כי ביחד הם חמודים נורא. היום כולנו פה רוקדים ומתרגשים, כי לכל יום מחתנים שני חברים. מקווים שנדב יצא לחתונה, כי ביחד הם חמודים נורא. היום כולנו פה רוקדים ומתרגשים, כי לכל יום